אולי באמת נגיד כמה מילים. לא לעילוי נשמת הרב עובדיה, כי הוא לא צריך אותנו בשביל... אנחנו לא יכולים לעלות את הרב עובדיה. אנחנו יכולים להגיד לנו כמה מילים לכבוד נשמתו, לא לעילוי נשמתו. הצדיקים אסור לנו להגיד לעילוי נשמתם. הם עושים לנו עילוי נשמה, לא אנחנו עושים לנו עילוי נשמה. אבל לכבוד, לכבודו, נגיד כמה דברים. אחד הדברים שאני חושב שכולם ראו את זה, וכולם הרגישו שהיה מאוד מיוחד אצל הרב עובדיה, שמצד הגדולה שלו בתורה, זה מי שקצת מכיר את הספרי ההלכה, ספרי תורה, יודע שזה לא שאלה של גדול הדור, זה אחד לכמה דורות יש כזאת גדולה בתורה. זה משהו מאוד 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 יוצא דופן, הגדולה שלו. אין מקום, אין תחום בתורה שהוא לא יכל... שגם בפועל, לא רק שביכולת, הקיף וידע. בדרך כלל, כשאדם מתעלה לכאלה מדרגות רוחניות גבוהות, בפרט להחזיק את כל התורה בראש בהיקף כזה כמעט לא טבעי, אפשר להגיד, באופן טבעי, אדם שעולה לכזה מקום, הוא כבר נקרא מורם מעם. ואנחנו יכולים להבין את זה. הראש שלו, המחשבה שלו משוטטת בכאלה... דברים עליונים, בכאלה סוגיות עמוקות, ואת כל התורה כולה הוא יודע. באופן טבעי, אדם נמצא במקום כזה. אבל לכל אורך השנים ראו את התכונה, את הכוח הזה, את היכולת הזאת, לרדת לאנשים הכי פשוטים, הכי... שלא יודעים, לא שלא יודעים תורה, שבקושי יודעים אפילו מה זה שבת. והרב עובדיה תמיד היה משתתף, אני בעצמי, זכיתי כמה וכמה פעמים, משתתף איתו בשמחות פרטיות, שבכלל היו בבתים פרטיים. יש לי איזה קרוב משפחה שהוא היה עוזר שלו הרבה שנים, סעדון, הרבה שנים מעזר לו. אז היה יד ימינה של הרב עובדיה. אז אני זוכר, פעם הוא עושה בת מצווה אצלו בבית, היו אולי 12-13 אנשים בבת מצווה. הרב עובדיה שם איתנו בחדר, זה היה תמיד, כמו אחד מהחבר'ה. של הרב עובדיה. זה דבר מאוד מאוד מיוחד. שמצד אחד, ראשו בשמיימה, סולם מוצב ארצה איתנו, עם כל יהודי, ומצד שני, ראשו בשמיים. זה היכולת המאוד מיוחדת. ראיתי פעם, בספר של הרב פינקוס, הוא שאל שם שאלה, אומר, מה הסיבה שכל עם ישראל כל כך מחובר עם רבי שמעון בר יוחאי, בפרט עם ההילולה שלו. היו עוד תנאים, והם לא היו פחות גדולים מרבי שמעון בר יוחאי. אבל רואים שעם ישראל מרגיש חיבור מאוד מיוחד דווקא עם רבי שמעון בר יוחאי. זה הרב פינקוס שואל את השאלה הזו. אז הוא אומר, בגדולה בתורה היו כמו רבי שמעון. יכול להיות שגם יותר גדולים ממנו, רבי עקיבא, רבי עזר בן אורקנוס, נסתם הם ידעו יותר מרבי שמעון בר יוחאי. הוא אומר, אבל המיוחד של רבי שמעון בר יוחאי זה שכל הגדולה שלו הוא הוריד את זה לכל יהודי. שכל התורה, כל הזוהר, הוא גילה לנו את הסודות, את הדרכים, איך כל יהודי הכי רחוק, הכי פשוט, יכול להתקרב לקדוש ברוך הוא. אז זה, עם ישראל תמיד מרגיש מחובר עם הצדיק שמחבר שמיים וארץ. יש צדיקים בשמיים, הכרה בבחינות רוחניות מאוד מאוד גבוהות. אבל הם לא יכולים לחבר את זה, לא כל אחד יכול לחבר את זה, לרדת לאנשים הכי פשוטים. זה הכוח המיוחד מאוד, שראו את זה אצל הרב עובדיה, גם אצל הבנים שלו, משאני יצאתי להכיר, הרב יעקב יוסף, זכר צדיק לברכה, היה שכן שלי. פעם הוא אמר, הרב יעקב יוסף פעם אמר, הוא היה הולך, הוא עצמו היה פוסק ואדם מאוד מאוד גדול, והיה הולך כל ערב וכל היום, היה מסתובב להגיד שיעורי תורה. כל אצלנו בשכונה, כל הזמן היה אומר שיעורי תורה, היה נוסע ממקום למקום. אז פעם אמרו לו, הוא סיפר לנו פעם, הייתי מתפלל יותר לשחרית. אז פעם הוא אמר, שאמרו לו, מה אתה מסתובב לתת שיעורים, הולך למסור שיעורים בילקוט יוסף, במשנה ברורה, באור לציון, הולך להסתובב לבלבטים. אז הוא אמר, אתה יכול לשבת בישיבה ולמסור את שיעורי תורה לתלמידי חכמים הכי גדולים שיש בעולם. אז הוא אמר, אני רוצה לגלות שהתורה זה לא רק נחלת הישיבות של התלמידי חכמים. התורה שייכת לכל יהודי. זה המסר שהרב עובדיה כל כך גילה בכל העשרות שנים, הוא כל כך מסר את הנפש. ומה שראינו אתמול, באמת דברים שמעולם לא היה כזה דבר, הגודל החיבור והאהבה,
זה הכל בא מהנקודה הזאת, שהוא היה כל כך גדול וכל כך גבוה, ויכל לרדת ולהוריד אלינו, לכל יהודי, לכל אדם, את התורה. יהיה רצון שהרב עובדיה, בעזרת השם, אנחנו מאמינים בזה, עלה לשמיים, שאלו למה הוא עלה לשמיים, אחרי כל התפילות שלו. באמת אנחנו לא יודעים. לקדוש ברוך הוא יש חשבונות שאנחנו לא יודעים. שום תפילה לא הלכה ריקם, אבל אני אומר משהו מהרגשה. לא, לא בטוח, אני לא אומר את זה בוודאות. אני אומר את זה מהרגשה. נראה לי שהרב עובדיה הלך לעשות שם בלגן למעלה, להביא את המשיח. נראה לי שהוא עשה פה בארץ, הוא עשה כבר כל מה שהוא יכול, הוא אמר, אני רואה שזה לא עוזר מפה. אז הוא אמר, טוב, אני הולך לעשות שם בלגן. בטח עכשיו הוא מדבר חזק מאוד עם כל הצדיקים, הוא אומר להם, כמו פה, כמו שהיה פועל, כל הפעולות שהוא עשה פה, כדי הוא עושה שם עכשיו מפלגה, כינוסים, תביאו את המשיח, אי אפשר. הוא בא ומספר לצדיקים, אולי אתם לא יודעים מה הולך פה למטה. איזה צער, יהי רצון, שהקדוש ברוך הוא ירחם על כולנו וישלח לנו משיח צדקנו.